זו הפעם הראשונה שתיכשל. אולי 10,000 פעם הצלחת ועכשיו תיכשל, מאיפה אתה יודע? ואולי 10,000 פעם לא הצלחת ועכשיו תצליח, מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע מה יהיה בעוד רגע? תנסה, כל משחק. אתה רוצה? בא לך, תנסה, תבדוק, אני יכול, אני לא יכול. אבל בן אדם כן צריך שיהיה לו ביטחון עצמי, ביטחון עצמי בכך שיהיה בעוד רגע טוב. ואיך בן אדם יכול להיות בטוח בכך שיהיה טוב? יש טריק מאוד פשוט, זאת אומרת, הדבר הזה הוא מאוד פשוט. ברגע שבן אדם חושב שיש טוב ורע, באותו רגע הוא אף פעם לא יכול להיות בטוח שברגע הבא יהיה טוב. כי אם יש גם טוב וגם רע, מי מבטיח שברגע הבא יהיה רק טוב? יותר מזה, כשבן אדם אומר יש טוב ויש רע, הוא בעצם אומר שהוא בטוח בכך שברגע הזה לא הכל טוב. ברגע שבן אדם אומר יש טוב ויש רע, הוא בעצם אומר אני בטוח שברגע הזה לא הכל טוב. עכשיו אם בן אדם בטוח, כי אם יש טוב ורע, אז לא הכל טוב. כי אם יש רק טוב, אז הכל טוב, אבל אם יש גם רע, אז לא הכל טוב. עכשיו, אם בן אדם בטוח, או חושב שיש טוב ורע, אז הוא בעצם בטוח, או חווה את המציאות, שכרגע לא הכל טוב. אז אם כרגע לא הכל טוב, מאיפה אני יכול בטוח מה יהיה ברגע הבא? והיכולת של האדם להיות בטוח בכך שברגע הבא יהיה טוב, נובעת מכך שהאדם רואה, תופס את הטוב והרע כאחד. דיינו, מחבר את הטוב והרע. עכשיו, ברגע שבן אדם מחבר את הטוב והרע, ולא משנה אם נגיד שזה הכל רע או הכל טוב, גם אם נגיד שזה הכל רע וגם אם נגיד שזה הכל טוב, ברגע שזה נתפס כדבר אחד, ממילה זה אומר שאני בטוח שברגע הבא המציאות תהיה כפי מה שהיא ברגע הזה. טובה, בוא נאמר, אני בטוח שהיא תהיה טובה בדיוק כמו, כמו ברגע הזה. כל זמן שבן אדם חושב שיש רע, כנפרד מהטוב, הוא אף פעם לא יוכל להיות בטוח לגבי מה שיהיה ברגע הבא. אבל ברגע שבן אדם מתבונן על המציאות, וזה כמובן זה עניין, זה כבר עניין שיחה בפני עצמה, ברגע שבן אדם מתבונן על המציאות ומגיע לתפיסת מציאות שבה הוא תופס את הכל כדבר אחד, הוא מסתכל על הכל בחוץ, ואז המילה טוב והרע הם בעיניו שני גוונים שונים של אותו מטבע שלם, במקרה כזה אז האדם בטוח שיהיה טוב ברגע הבא. בדיוק כמו ברגע הזה. ובעצם בוא נסכם את העניין. יש פה, התחלנו בשאלה של איך בן אדם יכול להיות בטוח בעצמו, ויש לבן אדם מטרות שהוא רוצה להשיג, ואיך הוא יהיה בטוח בעצמו וכו' וכו'. והתשובה, המסר של העניין הזה הוא פשוט. בן אדם צריך להיות בטוח בעצמו רק בדבר אחד. בכך שאין הבדל בין טוב לרע. הדבר היחיד בעולם כולו שצריך להיות ודאי אצל האדם זה הביטחון באחדות. הביטחון שאין הבדל בין לפני לאחרי, הביטחון בין שאין הבדל בין סיבה לתוצאה, שאין הבדל בין אם אני אצליח להשיג את המטרה שלי או לא, שאין הבדל בין אם אני ארגיש טוב מה, אם יהיה כך או כך, אז זה הדבר שלגביו בן אדם צריך להשיג ביטחון עצמי, וזה נובע מעניין של הבנת המציאות, שזה כבר עניין אחר. אבל לגבי זה, בן אדם צריך את הביטחון העצמי. לגבי כל שאר הדברים, לא רק שבן אדם לא צריך ביטחון עצמי, אלא בן אדם צריך חוסר ביטחון עצמי. חוסר ביטחון עצמי, לא הכוונה שבן אדם צריך להיות בטוח שהוא לא יכול, בן אדם צריך להיות בספק, כי מצד האמת יש ספק. ואז בן אדם באמת נהנה מהחיים, כי כשבן אדם בטוח שברגע הבא יהיה טוב כמו ברגע הזה, ובו זמנית אין לו ביטחון מה יהיה ברגע הבא, אז יש פה את החיבור של ההפכים, כי אז יש אצלו גם את הוודאות שהכל טוב, וגם את הספק של איך הטוב הזה יבוא לידי ביטוי, ואז החיים מעניינים בדיוק כמו משחק. ומילת המפתח, מי שרוצה להצליח להגיע לחשיבה הזאת ולגישה הזאת, היא המילה אמת. בינם צריך להסתכל לאמת בעיניים, בינם צריך להגיד מה האמת. האמת היא שלמרות שהצלחתי 1,000 פעם לעשות איזה דבר, ולמרות ש1,000 פעם שעשיתי איזה פעולה הצלחתי לעשות אותה, אני לא יכול להיות ודאי, האמת היא שאני לא יכול להיות ודאי מה יהיה ברגע הבא. האמת היא שלאף אחד אין שום ודאות לגבי שום דבר לגבי מה יהיה ברגע הבא. אבל האמת היא שמהפרספקטיבה הגדולה יותר, גם הכל טוב תמיד. שיהיה לכולם בהצלחה. יום טוב.